פעם קטע, אני צריך להגיד שזה לא קטע, אבל אם זה קטע, זה קטע. אלוהים? אני לא מנהל כמו בעיון שעושה. יש לי משהו עבורך. וואו, מה זה? מחבר בין הסאחים. כל מי שירשם בה, יפוך לסאחים. כמה כוח. אהלן, מה קורה? רוצים להזמין? איך קוראים לך? יוסף לוי. בכל מקרה, אם אתם רוצים, אנחנו מגישים היום מרקים בשלל צבעים. אוקיי, ניקח מרק. בחירה מרדינה. אגש. מה קרה פה? זה המחברת. כן, אבל למה הוא דיבר כמו... מה אתה עושה? זה רשימת מוזמנים של המסעדה הגנתי למערכת. אוקיי. סליחה, אני רוצה גש לשוקו! מי רוצה קאטה? אה, מצר גש, שלום, אני רוצה חשבון, זה אתה. למי שיש שלווה? כיבודה, יש שלווה. מצר, אפשר סלט ללא סלט? אה, סתום פיך, ישמוק. איזה ארזות קשורת המחוכת שלי? אוי, לא, מכונית על מבי ועוז. נהג חצוף ומחוצף. אוי, לא, בוסטר נפשכם. חיש מהר, נברח מפה, קדימה. אורי, אה, אתה סחי בעצמך. מה זה? כן, כן, מה אתה בזכן? לא, לא, אורי, מה אתה עושה? אורי? אורי, לא? שלא ת... אורי, אורי, חדל נח! אורי, חזור לנו מיד! חצור! אני רוצה חשבון עכשיו! אפלות, תפליק לך! בור והמארצות? אורי, לאן אתה הולך? אורי, לא? אורי, דן של המיד, חצור, בואי נח! בוקר טוב, אנשים מכובדים! וואו, מה זה? קפה ראשון, לשטוף את הפנים! כמה? שלוש, ארבע, וואו! מוכנה? לא לצרוק הפעם. כן. אוקיי. אני אגיד לסמד. וואו. ביי מלנה.